האם יש משהו רע באמונות תפלות? חתול שחור זה יום שחור. נפל לי העט, אז לא כדאי לי לכתוב את המכתב הזה. טוב, זה לא רק קצת מצחיק, זה ממש איסור תורה. קוראים לזה איסור ניחוש. כתוב בתורה לא תנחשו, והברייתא בגמרא מביאה דוגמאות. מנחש, זה האומר פיתו נפלה מפיו, מקלו נפלה מידו, בנו קורא לו מאחוריו, עורב קורא לו, צבי הפסיקו בדרך, נחש מימינו ושועל משמאלו. מישהו שמחליט מה יעשה היום או מה לא יעשה, על סמך זה שנפל לו הסנדוויץ' באמצע הביס, או שהמקל נפל לו מהיד וכו', זה בכלל האיסור שלא לנחש. למה זה אסור? התורה עצמה לא מפרטת. יכול להיות שזה פשוט כי המשותף לכל הדוגמאות האלה הוא חוסר ההיגיון שבדברים. צריך לעבוד את השם עם כלי השכל וההיגיון שקיבלנו, והניחוש מנוגד לכל היגיון. אין שום קשר בין הצבי או הנחש לעיסוקים של האדם באותו יום. יש שיגידו שזה יכול להוביל לעבודה זרה, כי אדם מייחס כוח לדברים שקורים, ואז בעצם המנחש מאמין בכוח שהוא לא כוחו של השם. יש שיגידו שזה פשוט מסיר את האחריות של המנחש למעשים שלו. הוא משאיר את ההחלטות החשובות שלו בידיים של הצבי שהפסיקו בדרך, או החתול השחור שהוא ראה. הוא מסיר מעצמו את האחריות להחלטותיו. בכל מקרה, מה שברור זה שזה מנוגד לדרך התורה שאומרת לנו לקחת אחריות על המעשים שלנו, ולהאמין בתמימות בהשם, ולא להאמין בכוחות של יצורים או אירועים שמתרחשים סביבנו. אוקיי. איך כל זה קשור לפרשה שלנו? איסור ניחוש מופיע בכלל בספר ויקרא. מה הקשר לפרשת חיי שרה? בפרשה שלנו, אליעזר, עבד אברהם, הולך לחפש שידוך ליצחק. הוא מגיע לארם נהריים, שם הוא אמור לחפש את הכלה, ואומר כך: והיה הנערה אשר אומר אליה, התינה חדך ואשתה, ואמרה, שתה וגם גמליך אשקה. אתה הוכחת לעבדך ליצחק, ובא עדה כי עשית חסד עם אדוני. בעצם, אולי יש כאן סוג של ניחוש. האם תגיע לכאן נערה שתציע לי לשתות וגם תשקה את הגמלים שלי? זו הנערה. יש מחלוקת גדולה בעניין. הרמב"ם אומר שהתנהגותו של אליעזר היא ניחוש, סוג של תנאי עם המציאות. שאם יקרה כך, אפעל כך וכך. וזה אסור. אבל מצד שני, יש מרבותינו שאומרים שהתנהגותו של אליעזר הייתה טובה. הוא התפלל להשם, הוא ביקש שהשם ישלח לו מישהי שיש לה את ה-DNA של משפחת אברהם. הרצון לעשות חסד. והבוחנו, האם היא תיזום עזרה מעל ומעבר? ואם כן, זה לא ניחוש בכלל, כי בניחוש אין כל היגיון, ודווקא כאן יש היגיון. וגם, אם היה מגלה שהיא עושה חסד, אבל לא מתאימה מבחינה אחרת, הוא לא היה בוחר בה בכל מקרה. בניחוש יש משהו שרירותי, שתמיד אפעל בצורה X אם יקרה Y, וכאן אליעזר רק נתן סימן של איך יזהה אם היא שייכת למשפחה. עוד נקודה מעניינת, המחזקת את הדעה שהוא לא פעל בדרך של ניחוש, היא שגם אחרי שרבקה משקה אותו ושואבת לגמלים שלו, כתוב, והאיש משתאה לה, מחריש לדעת, ההצליח השם דרכו אם לא. הוא עדיין מחכה לבירור התהליך, הוא עדיין לא בטוח שהשם הצליח דרכו, הוא עוד מחכה לראות אם היא ממשפחתו של אברהם ולראות שהמשפחה שלה מסכימה. רק אחרי שכל זה יקרה, אז הוא משתחווה להשם ומודה לו. וזה בעצמו עוד סימן שזה לא ניחוש. הוא אכן מקשר את כל המעשה ישירות לתפילה שלו להשם ולהשתדלות, ולא לניחוש שרירותי. ראינו כאן שהדרך הנכונה לעבוד את השם כוללת בתוכה היגיון, אמונה בהשם וגם מידה רבה של השתדלות ואחריות. שבת שלום.